אנחנו נמצאים ערב חג השבועות. אמרתי נדבר על אכילת דגים וגבינה, ובעזרת השם, אם יהיה זמן, גם כן נדבר על שאר דברים. המקור של איסור אכילת דגים וגבינה, בראש ובראשונה השאלה אם זה איסור, באמת אסור לאכול דגים וגבינה. שאני אומר דגים, זה כל סוגי הדגים. זה טונה, שיש הרבה במסעדות, בארוחת בוקר, גבינה, זה לא משנה אם זה גבינה קשה או גבינה רכה. אז פה אומרים כבר, צועקים, חמירה סכנתה. מאיפה שמענו? דגים ובשר שמענו. זה גמרא מפורשת. מרן השולחן ערוך פסק את זה, שצריך מים אמצעים חובה בין דגים לבין בשר. זה אנחנו יודעים. למה היום לא עושים את זה? כי היום הידיים נשארות נקיות. אבל באמת צריך לשתות משהו, לאכול משהו, לטעום משהו. אחרת זה אסור. חמירה סכנתה מאיסור. נכון, חכם עובדיה עליו השלום מביא שיש אומרים שבכלל כל החמירה סכנתה הזה, תודה רבה, יעבדו חמים. כל החמירה סכנתה הזה נאמר דווקא בסוגי דגים מסוימים. היום אין לנו את הדגים הללו, ככה הוא מביא שיטה כזאת. אבל הוא עצמו, עליו השלום, כבוד הרב עובדיה, דעתו שצריך אנחנו בני ספרד להחמיר ולא לאכול דגים עם חלב או עם גבינה, כל דבר שהוא חלבי. למה? היות ויש בית יוסף, מרן הבית יוסף, באור החיים כותב, לא יאכל דגים עם גבינה, למה? קשה, חמירה סכנתה, הוא כותב קשה לצרעת. העירו עליו כבר במקום שמכילה, הבית יוסף, כבודו מלא עולם, אבל מאיפה זה הגיע? מה פתאום? בשר ומה ודגים? לא בשר וגבינה, בשר וגבינה לא שמענו, זה טעות סופר. ככה בית חדש טוען. זה טעות סופר, טעות דפוס. אבל הרב עובדיה הביא, יש לו תשובה על זה בשו"ת חוות דעת, והוא מביא שזה לא טעות סופר, והוא מביא ראיה מספר פחד יצחק למפונטי לפני כמעט 300 שנים, שהוא היה רופא, והוא אומר שזה מסוכן. נכון שכיום בשנת 2020 פלוס הרופאים אומרים שהם לא יודעים על סכנה לאכול דגים עם חלב, לא יודעים על סכנה כזאת, ולכאורה אין בעיה. הרב עובדיה עליו השלום אומר, לא מפיהן אנו חיים. לבוא ולסמוך על הרופאים הטוב שבאים לגהנה גהנה גהנם. היום הייתי צריך להתעסק עם איזה, יש איזה חולה לא עליכם, ומישהו מהקהילה אצלנו בהדסה עין כרם, אני אומר לו, תשמע, אני חייב, אסור MRI, צ'יק צ'ק, אם יש קשר, קשרים, תוך 12 שעות עושים צילום. אם לא, כמה חודשים, אבל הבן אדם לא מרגיש טוב, השם ישמו. לא משנה. עכשיו צריך פענוח. מי יפענח? אומר לי, תקשיב, אם הרופא הוא תלך, והרופא שלך הוא מישהו אחר, הוא ייפגע, אז הוא לא יתייחס. אם הרופא הזה תגיד לו ככה, ואיזה פוליטיקה ברופאים עצמם, אתם לא מאמינים. על זה נאמר, הטוב שבהם לגהנם, ואנחנו אומרים לגהנה, גהנה, גהנם. אני סיפרתי לכם פעם, לפני קרוב ל-25 שנים, הייתי חולה, לא ידעו מה היה לי, סוג של דלקת כנראה בקרום המוח, הרופאים אמרו להורים שלי, יש לכם עוד ילדים, תראו בשמחתם. ברוך השם, הרופאים כבר הם לא בחיים, ואנחנו בעזרת השם נשאר חיים וקיימים בעזרתו יתברך. כן. כן. טוב, זה לא קשור אלינו. זה לא קשור אלינו. בוא רק, אז אני אתייחס לזה ברשותך. אני מבטיח שאני אתייחס לזה. רק רגע, רק נסיים את הדגים וחלב. דגים וחלב, אני חוזר ואומר, הרב עובדיה דעתו שמה? להחמיר. למה? זה דעתו. באמת,
אם אתם רואים ספרדי שאוכל טונה, לא משנה איזה סוג של דג, עם גבינה, אל תיגערו בו. אל תסתכלו עליו ככופר. למה? כי יש הרבה שנהגו כן לאכול. גם רבי שלום משש, המרוקאים היו אוכלים דגים וגבינה. אחינו אשכנזים אוכלים דגים וגבינה. זה לא כמו דגים ובשר. הפרסים לא יודע מה איתם. לא היה להם לא גבינה ולא דגים. טוב. כן, בכל אופן, לכן אני אומר, זה לא כזה אסור. להחליף סכום, האם צריך להחליף את הסכום כמו שמחליפים בין דגים לבשר? לא! לא! בחג השבועות הקרב ובא, אדם שרוצה, רק לא יוכל ביחד. ביחד לא. אבל האם אשתו יכולה לעלות על השולחן שהוא אוכל מאכלי חלב, גם דגים? כן! אין בעיה. האם הוא יכול באותה צלחת שיהיה לו גם דגים וגם חלב? כן! לא! לספרדים, מצביעי ש"ס. אין בעיה בכלל, גם אלה שלא מצביעים. כן, למה? ביחד לא יגרה אף אחד, וגם אם הוא יאכל ביחד זה לא אסור. זה לא אסור, שום דבר. בסדר, גם אני אומר להחמיר, לא לאכול, אבל אחד שאוכל, אשתו רוצה. לא לגור בו, לעלות אותו לתורה, כן, לעלות אותו לתורה, הוא לא אפיקורס. אז אמרתי, אתם לא מקשיבים, שניים יקרא, נגיד, מאיפה יצא המנהג הזה? הבית יוסף, ויש טוענים שזה טעות דפוס בכלל, טעות סופר. הוא כתב דגים, נכון, בבית יוסף הוא רק כתב את זה, יש לי ראייה ממרן מפורש שמותר. מרן בסימן צדיק ויורד דעה, תפתחו. הוא כותב דגים שעלו בקערה, מותר לאוכלן בקותח. דגים בקערה, הכוונה סיר בשרי, מותר לאכול את הדגים עם גבינה. למה? נותן טעם, בר נותן טעם. המחילה, דגים וגבינה, תכתוב אורז, תכתוב אשפולור, למה אתה כותב לי דגים? זה יכול להטעות, כי מרן סבר שדגים וגבינה מותר. אני חוזר ואומר, אנחנו נוהגים להחמיר, אבל זה לא כזה אסון. לא כזה אסון. שיחמירו, שיחמירו. דרך אגב, הייתי פעם בשיעור באשדוד, יש שם הרבה חסידי גור. ושם הם אמרו לי שגם הם מחמירים, זה מאוד מעניין. חסידים מחמירים לא לאכול דגים וגבינה. לא ליטאים, חסידים. אמרו לי שיש כזה רבנו בחיי, רבנו בחיי אחד מהראשונים. אם זה ככה, אז צריך להתייחס לזה בכובד ראש, זה לא פשוט. אם יש רבנו בחיי, זה לפני מרן בית יוסף. אלא מה? לא היה בזמנו של מרן בית יוסף, לדעתי הוא לא ראה את הרבנו בחיי. בכל אופן, אני אומר שוב, ידיים נקיות לא חייבים לקום לשטוף, סכום לא חייבים להחליף. אתה רוצה, אתה יכול. עכשיו, היה פעם באיזה אירוע, מסעדה חלבית, תקשיבו טוב, במסעדה חלבית היה דגים, והיה שם רוטב. עשו רוטב ממש טעים. רוטב טעים, איך עשית את הרוטב? שואלים אותו, שם שמה רוטב שמנת, רוטב שמנת חלבי, יא חביבי, אנחנו ספרדים, מעשה שהיה, רוטב שמנת האכיל. אבל אני אגיד לכם, יש הרבה מסעדות שיש להם קשרויות, ואולי גם קשרויות טובות, יש שם בארוחת בוקר, יש לך גם דטונה, אתה מקבל צלחת עם זיתים, עם גבינה, עם טונה. אז זה לא איסור, בדיוק, זה מותר. רק אתה רוצה להחמיר, תכתוב, לדעת הנוהגים, לא אוכלים. יש הרבה פיצריות שיש דג שקוראים אותו אנשובי, מלוח, ושמים אותו על גבינה צהובה בפיצה, יוצא מעדן. עכשיו, האם אני ספרדי יכול לאכול שם פיצה? כי מקודם שמו שם דגים עם הפיצה. אין בעיה בדבר הזה. לאכול ביחד אנחנו לא אוכלים, אבל לא צריך לחשוב.
זה לא משנה, זה בריאותי, אנחנו לא קשורים לבריאות. בבשר ודגים, באמת אנחנו אוכלים קודם כל את הדגים, מבחינה בריאותית. למה? כי קשה לעיכול, אל תתחיל עם כבד, תתחיל עם דברים קלים. דג, מהקל אל הכבד. אחר כך תאכל את הגונדי. אבל, זה, כן, מה כבודו שואל? חזרת לי לכל ברכות. המוצי, אם אדם אוכל 2-3 משולשים, חייב בעזרת השם לברך המוציא לחם מן הארץ. בהחלט, בהחלט. דרך אגב, אם אנחנו כבר מזכירים את הנושא הזה, דגים ובשר, אדם שעושה אירוע שמחה או בבית, צריך לדאוג שיחליפו את השמן. הרבה פעמים יש מתגנת אחת באולמות, תגנו שם דגים לבופה, ואחר מכן מתגנים שם שניצלים, מתגנים שם דברים בשריים, זה אסור. כן, 4 ליטר להחליף, בהחלט להחליף. חבל, חבל על מי שמת. חייבים להחליף את זה. לא לוותר, גם בבית, לפעמים האישה יש לה קערה עם שמן, תגנה דגים או שניצלים, ועכשיו היא רוצה למשהו אחר, אסור. יש הרבה פעמים במסעדות חלביות גבינה שקוראים לה חלומי. חלומי זה גבינות כאלה, עגולות כאלה, כן, מלוכות. זה עובר תיגון. במסעדה גם מתגנים דגים. האם מותר לנו בני ספרד? לכאורה צריך להחמיר, אבל בדיעבד שעשו את זה מותר. למה? כי גם אנחנו הספרדים שמחמירים, מחמירים גבינה ודגים ממש, אבל פה זה רק החלום מתוגן בו, זה אין בעיה. לגבי מה ששאל, מה? גבינה, של אסור, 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 בהחלט שאסור. למה? היות ויש זהה, דגים ומה שהוא אמר, דגים ובשר, בתנור, אחד אחרי השני. בעזרת השם, מחר במוסף, אנחנו מדבר על אפיית עוגה חלבית בתנור בשרי. בין יומו. איך, מה היתרים, איך עושים, מי שיש לו תא אחד, שני תאים, כל הנושאים הללו, בעזרת השם, בלא נדר, בשעה 15:00. כן, אני אומר שוב, לגבי השאלה שלך רבי בנימין, אם אני מגיע למסעדה, שהוא יש לו צ'יפסר, יש לו מתגנת, והוא מתגן שם שניצלים, ואחר כך תגן לי דבר שהוא פרווה, כמו פלאפל, כמו צ'יפס, ואתה רוצה לאכול את הפלאפל או הצ'יפס הזה, האם אתה צריך להמתין 6 שעות בגלל שתוגן שם שניצל? זו השאלה שלך. כתבנו על זה בספר, ודיברנו על זה לא 2 מקרא ואחד עגום, 20 פעם. במקומות ציבור, השמן לא מחליפים אותו. אני אתן לכם ראיה. קחו שמן נקי, תתגנו בו סיגרים, הוא יצא לבן. אז איך באולמות זה כהה? כי לא מחליפים את השמן. מוסיפים שמן, לא מחליפים, אבו קמונה. מחליפים, לא מוסיפים. ולכן, שמה בשמן, תיקח את הספיידר הזה, תכניס אותו לשמן, תרים, תראה הרבה פעמים חתיכות בשר. לכן, שם זה בשרי גמור, כדין תפשיל של בשר. בבית! שאתה רואה את השמן, שמן נקי, תיגנת בו שניצל, והוא יצא נקי, סיננת אותו, לאחר מכן עשית דבר פרווה, חצילים, לא משנה מה, הם פרווה. אני יודע שיש כל מיני רבנים שחלקו עלינו, מחילה, צריך לומר, וזו דעתי, מי שרוצה ישמע, מי שלא שיחמיר, להלכה אין בזה בעיה, למה? כי נת ברנת, אנחנו הספרדים אומרים גם באוכלים, כדעת הרב עובדיה. אני יודע שרב יצחק יוסף, השם ישמור אותו, דעתו לא כך, אבל שלחו לי כל כך הרבה מכתבים, ואמרו לי, אתה צודק, רבנים גדולים. כן. בחזקת, יש חזקת הבתים, חזקת הבתים בעזרת השם, יהיה לכבודו, הפרסים מבינים בחזקת הבתים יותר, הם מאמינים בגדלן. כן. כן.
השם ישמור אותך. השבועות הגעת לחמין. אז רגע, לא, אתם, כן. אדם שעושה חמין, אמר בשבת של בשר, היא שמה בשקית קוקי, כבודו שאל את זה לפני שנתיים, אמרתי שזה פרווה. אני אחזור בשביל השואלים, כי לא שמעו את השאלה בשביל השומעים. אדם שעושה חמין, והוא לא אוהב בשר, הוא צמחוני, טבעוני, איך שאתם רוצים. מה הוא רוצה? אורז. אורז בשקית קוקי ואחר כך לשתות נס קפה. האם מותר או לא? אם השקית... אה? לא, ביצה לא. בתוך החמין. אם השקית קוקי אטומה, סגורה, ועדיף לשים שתי שקיות, לא אחת, כי לפעמים היא חור, היא פר ו... תבואו ותשאלו, אני יודע שיש כל מיני רבנים ברדיו שאומרים לא ככה, אני מכילה אלף פעם. עכשיו תבואו ותשאלו, גם רבי ירחי דעתו ככה ועוד. עכשיו תבואו ותשאלו, למה הצבע של האורז נהיה? מה הקשר? אתה רוצה שאני אמתין 6 שעות בגלל צבע של אורז? למה יש לו טעם? יש לו טעם כי הוא נמצא בקרבתו, אבל זה לא שהוא תפשיל של בשר. אה? לא. עד כדי כך, אדם שאוכל ביצה שהייתה עם קליפה, אז כולם נוקטים 6 שעות, כי יש כזה מרן. מרן השולחן ערוך לא כותב 6 שעות. מרן כותב ביצה שהתבשלה עם בסיר בשרי, מחמירים לא לאכול אותו עם חלב. אבל הוא לא אומר המתנה של 6 שעות, יש שוט הרי יהודה, אחד חכם, אחד משה יהודה, יוסף קוראים לו, וזה תמיד חכם, אברך למד איתנו, הוא הביא ראיות על גבי ראיות שלא צריך 6 שעות, אבל בואו, החמרנו בזה, 6 שעות, כי הביצה היא נושמת, אבל פה שיש לי שקית קוקי סגורה, תומה היטב, אין לנו בעיה וזה פער ו... אבל הרב אברהם יוסף וכל מיני כאלה ברדיו, מי ששומע להם, ישמע להם בשמחה רבה, אני לא כופה דעתי על אף אחד. הלאה. בואו נתקדם רגע. השתמשנו ערב חג השבועות בתנור למאכלי חלב, ואנחנו עכשיו אופים חלות, האישה אופה חלות לכבוד החג, לכבוד שבת. האם החלות הללו מותר לי לאכול אותן בארוחה בשרית? הרי בחג השבועות צריך גם לאכול בשר, לא לשכוח. כל אחד יאכל מתי שהוא רוצה, זה בערב, זה בבוקר. יש כל מיני, לא, תאכל בערב, אל תאכל בבוקר. חברים, תאכלו מתי שאתם רוצים. יש אחד נוח לו לאכול בערב חלבי שיהיה ער, ההוא נוח לו בערב בשרי, בבוקר הוא רוצה את החלבי. חצות זה משהו אחר, זה עניין אחר. למה? לא להיות בצום. זה משהו אחר, אני קם בבוקר, אני לא קם, אני אחרי הלילה, אחרי התפילה, עושה קידוש, אוכל כוס קפה, שותה כוס קפה עם עוגה, והולך לישון. זה חומרה. ומי שיוכל את זה, המסכן, עייף, רוצה קם ב2, מה תגיד לו? אל תאכל, זה חומרה. בוא, אני כל כך נהנה שאנחנו מקפידים, קלה כבחמורה, השתבח הבורא, אבל איך אתה בבן אדם לחברו, דרך ארץ, קדמה לתורה, קדמה. כולנו מכירים את הגמרא שבא גר, בא לשמאי, אומר לו, תגייר אותי, תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. אנחנו הרבה פעמים נדבר לעצמי. מדקדקין באיכה, מזלזלים בקריאת שמע. אני אומר לכם, כמה זה עצוב. אתמול ישבתי בבית מדרש אחר הצהריים, בבית מדרש, שאני בדרך כלל לא יושב שם. ראיתי טקה, אני יושב עם המחשב, טקה פנוי. שמתי את הטקה של המחשב. אחרי חצי שעה, אני מרגיש משהו בגב. מסתכל, מישהו ניתק לי את טקה מהשקע ושם לי את זה, אתה יודע, על הכיסא מאחורה. אני מסתכל למעלה, הוא הדליק מעברר. פניתי אליו, אני רואה אדם נשוא פנים, נראה רבן גמליאל. אמרתי לו, כבודו, אתה צודק, מעברר יותר חשוב. בצדק, לא, באמת הוא צודק, חם.
אבל למה לא אמרת לי? למה הבטריה נגמרה ולא שמרתי את זה? למה לא אמרת לי? אומר, מה זה מתנתק לך? אמרתי לו, כמוכם, אמרתי לו, נאמר, לא ראו איש את אחיו. לא רואים אחד את השני. מה, אז כבודו מתנדנת פה מאחוריי, לומד גמרא, כל הכבוד. אז היא שאומר לי, לא, זה רב גדול. אמרתי לו, חילה, תמחה לי, רב גדול, תמחה לי, אני את האמת יגיד. לא עושים ככה, תסתכל קצת על החבר שלך, קצת על מישהו. אתה רואה, לא, אני ממהר, אני, סלח לי, אתה פותח חלון, איך אני מגיע? אתה הולך לפעמים, לא עלינו לנחם, איך אני מגיע? תסתכל רגע, תעצור את הטלפון, שנייה, עם כל הכבוד, מכילה, צדיק, איך אני? לא, לא ראו, אבל לא כולם. אני אומר, לפני שזה חצות, אחרי חצות, תפסיק כבר בית השכל. אדם יקפיד בין אדם לחברו, אדם יקפיד, הילדים שלו רוצים לישון. לא, אני אוכל בחצות, מי שלא קם, לא קם. אז מה הרווחת? הרווחת? לא הרווחת כלום. ציירת את הילד, תקום, עכשיו אני אוכל. יא חביבי, הוא יעייף, היה כל הלילה לומד. כל מיני דברים כאלה, אדם צריך להסתכל קצת על המסביב, קצת, אולי בן אדם. אדם, אני אומר לכם, אדבר לעצמי, הגיע שמי, הגיע אותו גר, אמר לו, תגייר אותי את כל התורה על רגל אחת. זרק אותו. היא באה להילל, הילל אמר לו, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבר שלך. סליחה? ככה, הוא אומר, זהו. ככה גייר אותו, אמר לו, אבל תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת, הוא לימד אותו מצווה אחת. איפה כל התורה? הבסיס של התורה, מידות. הבסיס של התורה, בן אדם לחברו, הוא לימד אותו את הבסיס. אתה הולך עכשיו, כל הליל, כל הכבוד, תורה זה חשוב, אין יותר חשוב מהתורה. אבל יש בסיס לתורה. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. איך אתה רץ לקבל את התורה, איך אתה בבית, איך אתה מתנהג לאשתך, איך אתה מתנהג לילדים, איך אתה מתנהג לשכנים. אבל אם איש את ראו, אחד רוצה לאכול את השני, זה לא שווה שום דבר. שהספידו את הלל, רבי יהודה הנשיא, הענה וחסיד. זה מה שאתה מספיד את רבי יהודה? זה מה שאתה מספיד אותו, תספיד אותו גדול בתורה. לא, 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 לא חסיד וענב נוח לבריאות, זה חשוב יותר מהכל. ואני אומר לכם, לפעמים אנחנו מאבדים את זה, אני אדבר לעצמי, וזה חבל. קצת לראות, קצת מה אפשר לעזור, מה אפשר לפקוח עין. אם אנחנו כל אחד ידאג לעצמו, מה זה שווה? שאת הפיגוע במירון, אנשים שולחים לי, אתם בסדר? אנחנו בסדר? אנחנו אדם, רבי שמעון בר יוחאי אמר, אתם אדם, דרך אגב, זה 45. זה אדם, אתם אחד. השם יעזור לנו. חברים, בואו נתקדם. עשינו בתנור מאכל חלבי לכבוד חג השבועות. לאחר מכן, מה קרה? יש פה אדם בשם חצרוני, קוראים לו החוצה, אולי זכית במפעל הפיס, מי יודע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הלאה. אדם שאפה עוגה חלבית ואחר כך אשתו אפתה חלות פרווה, האם מותר לאכול את החלות האלה בארוחה בשרית? כי בחג אוכלים גם בשרי. התשובה היא כן. אם זה בתבנית אפייה נפרדת, זה פרווה. גם אם התנור בין יומו של החלבי, אין לנו בעיה, זה פרווה לכל דבר. אני התביישתי, יש איזה אלון של הרב זמיר כהן, איך קוראים לאלון שלו? ידברות. יש שם פינת ההלכה של הרב ירון אשכנזי, והוא שואל, אישה שאפתה בתנור בשרי, אפתה משהו חפרווה, האם מותר לאכול את זה עם חלב? התשובה כן וכולי, גם אם זה בן יומו. בסוגריים, הרב פנחסי, ספר הכשרות למעשה. מכילה, זה מרן, אני צריך, זה מרן מפורש. נת ברנת, אתה צריך להביא את זה קטן. זה באמת התביישתי לראות את זה. אני אומר, זה בושה, תכתוב, הרב בנימין. אבל לא צריך, חברים, זה מרן מפורש. לגבי עוגה חלבית בתנור בשרי, זה משהו אחר.
בין יומו, לא בין יומו, תא אחד, שני תאים, האם צריך כשרות לתנורים? האם צריך תנור עם כשרות? בתנור צריך לבדוק שיש שני תאים, שיש הפסק בצורה טובה, מחיצה מפסקת. הרבה פעמים תנורים ישנים כבר הגומיה שם נשחקת. ודאי. ולכן צריך זהירות בדבר הזה. טוב, נדבר מקצת שאלות שנשאלנו במשך השבוע ברשותכם. אנשים שואלים, יש כאלה שהם רגישים לסוכר, אסור להם סוכר, מה הם משתמשים בסוכרזית או בסוכרלוז? אתם יודעים מה זה? אז לא שותים תה עם סוכר, שמים כדור. עכשיו, פרה וחמור לא יודע, לא מבין בזה. עכשיו, השאלה אם מותר בשבת לשים את הסוכרזית על הקרוס ולהראות מים חמים מהמחם. או שזה הסוכרזית או הסוכרלוז הזה, הם לא מבושלים. ושאתה עושה עירוי מכלי ראשון, מבשל כדי קליפה. מה שאני ביררתי בחברה, גם הסוכרזית וגם הסוכרלוז לא עברו תהליך בישול. זה לא כמו סוכר שהוא עבר בישול. ולכן, תשים קודם כל את המים, ואז זה כלי שני, ורק לאחר מכן, תשים, אם אתה אשכנזי שחושש לקלי הבישול, עוד כוס. עוד כוס, ורק ככה יהיה מותר. איך? נכון. אדם, זה דווקא נשאלתי בלוד מאיזה יהודי, אומר יש שם הרבה ערבים, וכולם יודעים. והערבי עובר כל יום שישי, מוכר אבטיח על הסכין. והוא נותן לטעום כמה זה אדום ומתוק. הוא עובר ממש עם רמקול, צועק, אבטיח על הסכין בשכונות של היהודים. חברים, הסכין של גוי, אולי הוא חתך עם זה בשר חמור רותח. נכון שזה קר, עכשיו אבטיח זה קר, אבל אני לא יודע, אתה ראית שהסכין נקי לפני כן או לא, אני לא יודע, ולכן נכון, לכאורה כן. גם סברס, הוא חותך לך עם האולר שלו, באותו אולר, לך תדע מה הוא עשה. אבל לכן, בסדר, הלכתית מותר. מה לגבי תרומות ומעשרות? גוי בטור, מי אמר לך שהגידול של גוי, אולי הגידול מיהודי, סיפר לי מישהו מהשוק הסיטונאי, אומר מלא ערבים באים לקחת סחורה. והם באים בלי תעודה, לא חותמים, חיה בתרומות ומעשרות, גידול יהודי, מערבה, לא משנה מאיפה. אז לכן, לא לרוץ ולקנות מערבי ולחשוב שהכל בסדר, תפקחו עיניים בנושא הזה. זה עוד יותר טוב. אתה יודע איפה אנחנו נראה את זה? שנה הבאה בשנת שמיטה. יש יבול נוכרי ויש יותר מחירה. אז יש כאלה אומרים, ודאי. צימוקים ששמו אותם באורז, אבל הגברת לא בדקה את הצימוקים לפני נתינתן באורז. האם האורז נאסר? לא. למה לא? כי נכון שצימוקים צריך לבדוק, לשטוף, אולי לבדוק מדגמית, אבל זה לא בחזקת מצוי תולעים. זה לא שבוודאי יש לי תולעים באורז, בצימוקים, ולכן אם היא שמה באורז צימוקים ולא בדקו, אפשר להשתמש באורז, אין בעיה בדבר הזה. שואלים לגבי הרי חומוס יש לו בישולי גויים, הוא גם עולה על שולחן מלאכים וגם נאכל, לא נאכל חי, יש בו בישולי גויים. חומוס של אחלה בדץ שארית ישראל על הממרח שמורחים אותו, אין בעיה, הם מקפידים, מה שאני דיברתי איתם, מקפידים על בישול ישראל לדעת מרן, ולכן אין לנו בעיה בדבר הזה, היות ולדעת מרן זה בסדר, לכן אין בעיה בזה, אבל אני אומר שוב, התנתק. מה, כל המייצבים, כל החומרים. לא משנה. זאת אומרת שזה בטל.
ערב חג השבועות יש הרבה שקונים מעדנים, חברים, קונים מעדנים, מעדנים כתוב עליהם ג'לטין דג, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים, לנו הספרדים שפתחנו את השיעור שמחמירים בדגים וחלב, ג'לטין דג חכם עובדיה יקל בזה. הרב מרדכי אליהו זה יצא לחמיר, אבל אני אומר שוב, לפי הרב עובדיה זה מותר. זה מותר, למה? כמו שג'לטין כבר איבד את שמו ואת טעמו, הרב אליהו זצ"ל, דעתו הייתה מאוד להחמיר, איך מישהו אמר פה, הבן איש חי, הוא צודק, גם הרב אליהו זצ"ל היה מאוד מחמיר בעניינים הללו, ולכן מי שרוצה להחמיר יכול, אבל יש לזה בדץ. יש לחברת, יש לחברה מולר. בבוחרים זה לא מגיע, אבל יש מקומות הרבה שזה מגיע. יש בסופרים, צריך להחמיר. תקפידו על קנייה לחג השבועות מוצרים מהדרין. נכון שאנחנו בארץ ישראל ואין לנו בעיה כמעט של חלב גוי, ואין לנו בעיה של הפקת חלב נוכרי במוצרים, אבל מהדרין גם גבינה, המוטיב המרכזי שם זה חלב. וגם בחלב עצמו, ברגע שזה מהדרין, זה ללא חשש חילולי שבת, זה ללא חשש היוצא מן הטרף טרף כמו שיש לנו, ולכן אני אומר, עדיף לקנות את המוצרי חלב מהדרין. בדיעבד, קנו, הביאו, עשו אוגה, רבנות רגילה של החלב, של המוצרי חלב, זה מותר. אבל אם יש שם הפקת חלב נוכרי, להחמיר, לא לגעת בדבר הזה. הרבה שואלים על הקרובית סנפרוסט של חברת בודק. חברת בודק זה חברה שזה פיקוח מחרקים, זה מגיע מחול, האם אפשר לסמוך עליהם או לא. אני מדבר על הקרובית שהיא מלאה בחרקים. בודק של בודק. בודק, בודק זה הקשרות. זה חבר'ה, כן, אני שמעתי דברים טובים ואפשר לסמוך עליהם. משגיח שהיה מטעמם שם בחול, אפשר לקנות. אין בעיה. אדם שואל, יש לו טוסטר, מה? קרובית, איך אפשר לבדוק? אי אפשר לבדוק. אי אפשר. אם הקרובית לא נקייה מחרקים, אתה לא יכול. לא גוש קטיף. יש חברת בודק. בודק. אם יש, מצוין. אם יש, מצוין. יש גם של עדה חרדית לפעמים. אני יודע. תותים שגדלים בגינה פרטית אסור. אנשים חושבים, לא, זה גדל אצלי בבית. מה הקשר? אין היתר, מלא חרקים. מלא חרקים. הזחוג, זחוג אומרים, זחוג. פעם מישהו תימני אמר לי, זחוג, זרע חיה וקיימה. זק וברוך. בכל אופן, בסדר, למה לא? כמו ערה, כי כל אחד מוצא לו את הרשת יבות שלו. הזחוג הזה עושים אותו בעלים, הרבה עלים, כמו פטרוזיליה, כוסברה וחולה. צריך, לפני שאתה אוכל את הזחוג, תשאל מי הכין את זה. בדרך כלל זה תחון, תחון ברמה גבוהה, לכן אני לא חושש, אבל עדיף לכתחיל המקום עם קשרות, שישרו אותו, ניקו אותו כמו שצריך, ואז אין בעיה בדבר הזה. בלנדר שתוכנים בו בשר, והרבה פעמים אחר כך תוכנים דברים חריפים. האם הבלנדר מגיע לידי חום של יד צולדת? לא. ולכן, אם תחנו בשר ואחר כך רוצים לתחון דברים חריפים, החריף הזה הוא לא בשרי שממש 6 שעות, ודאי שלא. מה? ודאי, זה בוודאי. ניקו את הסכינים כמו שצריך, ורק אז יהיה מותר. טוסטר פיצה, רוצים לעשות בזה גם טוסט נקניק. היום הדור מפונק, יש טוסט נקניק, השתבח שמו. אתה לא יכול בטוסטר פיצה חלבי לעשות טוסט נקניק. אם זה עטוף בשתי שכבות של נייר כסף, זה משהו אחר. אבל מי... בסדר, בסדר. יש כאלה שממונם חביב עליהם מגופם. לכן... לא, לא.
צדיקים המונם חביב עליהם, תדע לך. זה לא רק... במשך השנה הוא משתמש בפלטה לשבת למאכלים בשרים לסירים, ועכשיו חג השבועות הוא רוצה לעשות שם פיצות לחמם אותם, לעשות כל מיני כאלה דברים. נייר כסף שהכנת אותו מערב שבת, מערב החג. אסור בחג לחתוך נייר כסף. אנשים חושבים חג הרבה יותר קל. אני רואה את זה אצלנו בשכונה במבשרת, בחג מלא מכוניות, בשבת רבע מה... ממש. רבע מהמכוניות, בחג הרבה יותר. למה? כי חושבים, הנה הרב מעשן, הנה הוא עושה על האש החרדי השכן, ובסדר, הנה זה ככה, הוא תרע רצועה, בחג אפשר להקל. התשובה היא לא. אנחנו לא מקלים בדבר הזה, ולכן אסור, אסור. אין בין שבת ליום טוב, אין הבדל בבחינת המלאכות, רק אוכל נפש. רק אוכל נפש, ולחתוך נייר, אני חותך אותו אומר שבת, גם ניילונים, שולחן, מפות שולחן, לדאוג לחתוך אותם ממתי? לפני החג, לא להיזכר בחג, ודאי שלא. אדם שרוצה לעשות על האש בחג, לכבד את החג, זה מאוד מעניין, חג השבועות זה חג שיש מחלוקת בגמרא אם כולו להשם, האם כולו לכם, או בסוף להלכה חצי יום. אם היו שואלים אותנו, כולו להשם, זה חג מתן תורה. כל היום תלמד תורה. נו, נו. יש כאלה ישנים לפני הלילה, ישנים בלילה וישנים אחרי הלילה. עכשיו, ועוד דבר, אלה שמדברים, יש כאלה, אז מה, ראית מניעה, מה המצב, יהיה ממשלה, לא יהיה ממשלה, שמעת? חברים, עדיף שילך לישון. חד משמעית, שיהיה ערד חצות, לך תישן, תקום, תלמד. נלמד במשך היום. אבל בבא בלילה, הלך, בא, הסתובב, קרא, חיפש עלונים, עוד הפעם ועוד הפעם, עדיף מצווה שילך לישון. ברור ופשוט, מצווה שילך לישון. אחד כזה הולך בטל כישן, אז הוא יושן לפני הלילה, בלילה, ואחרי הלילה, בבני בתוך השבוע, הוא... בטח צדיק. ביום הוא יושב לומד, הוא ערני. אשתו אומרת לו, איך אתה ערני? היא לא יודעת שהוא ישן כל הלילה. טוב. השתבח שמו. ברוך השם. נשאל אתכם שאלה, לא נענה על זה תשובה. איך יכול להיות שחג השבועות לא מוזכר בתורה? שבעה שבועות סופרים, וספרת לך. הלאה, נו. לא כתוב מתן תורה. איך יכול להיות? פסח כתוב, סוכות כתוב, חג השבועות. מה זה כל השנה? מה? חג שבועות ביקורי מעשיך. כן, איפה כתוב שקיבלנו תורה צדיק? איפה כתוב שקיבלנו את התורה? שזה הדבר הכי חשוב. כבודו יחשוב על זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל ברבן התורסות שנאמר, אדוני חפץ, אמה צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Amen.